אחי אהובי, שיש ולוי, עידו יקירי, גיסתי היקרה, הדר, האחיינים היקרים לי מאוד מאוד מאוד, משפחה יקרה, אמא, הורים וכל הנמצאים. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו. אנחנו מכאן מילימה הרחוקה מבקשים באמצעות פלאי הטכנולוגיה להתחבר אל השמחה שאתם חוגגים בהכנסת דוד בבריתו של אברהם אבינו עליו השלום. אנחנו מצויים בפתחו של חודש אלול, ההארה של ראש חודש עדיין קיימת באוויר, ובמוצאי שבת הקרובה, יש כאלה שיעשו את זה לפני כבר, ילכו רבבות עמך בית ישראל לברך פעם נוספת את ברכת הלבנה, שעליה אומרת הגמרא במסכת ברכות, כל המברך את החודש בזמנו כאילו מקבל פני שכינה. לכאורה מה הקשר בין ברכת הלבנה והגבלת פני שכינה? את השאלה הזאת שואלים תלמידי רבנו יונה על אתר ומשיבים שכשם שהלבנה היא נסתרת, נעלמת ונגלית שוב, כך נפלאותיו של הקדוש ברוך הוא בעולם הם אותו דבר, נפלאים כביכול נסתרים ונגלים שוב, כמו שכתוב אכן אתה אל מסתתר. ולכן הדמיון הזה הוא דמיון השכינה, שפעמים נגלית ופעמים נסתרת. ובאותו ברכת הלבנה שאנחנו נברך בעזרת השם, לאחר הברכה יגידו כולם, אשכנזים, ספרדים, לפי כל הנוסחים, דוד מלך ישראל חי וקיים. יחזרו על זה 3 פעמים, דוד מלך ישראל חי וקיים. הורים שקוראים לילדם בשם דוד לא צריכים שום ברכה. אין לך ברכה גדולה מזו של לקרוא את הילד על שמו של דוד המלך, דוד מלכה משיחה, דוד המלך. מה צריך יותר מזה? אבל אני רוצה להתייחס אל השם ב3 נקודות ובזה לברך. דוד המלך זה דמות מדהימה, זה דמות מורכבת. זאת דמות שאם אנחנו מנתחים אותה על פי התהילים, היא מכילה בתוכה לכאורה 2 ניגודים. מצד אחד, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא הלך, כי אם בתורת השם חפצו ובתורתי יום ולילה. דוד איש תורה, דוד הוא רועה צאן, מזמור לדוד השם רועי לא אחסר, במעות דשא ירביצני על מי מנוחות ינעלני. דוד הוא איש השטח, דוד הוא איש הכוכבים והירח, כי אראה שמך מעשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת. ומאידך דוד היה איש צבא, לדוד ברוך צורי המלמד ידיי לקרב אצבעותיי למלחמה. דוד הוא איש חרב, דוד הוא איש מלחמות, דוד הוא איש תכסיסים. איך מתיישבים 2 התכונות הכביכול סותרות האלה אחת עם השנייה? את התשובה נותנת הגמרא. הגמרא אומרת שעדינו העצני זה דוד המלך, והגמרא מסבירה למה נקרא שמו עדינו העצני, שבשעה שהיה יושב בבית המדרש היה מעדן עצמו כתולעת, ובשעה שהיה יוצא לקרב היה מקשה עצמו כארז. כלומר בדוד היה את היכולת לבטא כל כוח במינון, במקום ובאופן הזקוק לו, בבית המדרש עם התנאים הזקוקים לו, ובעת הקרב בתנאים הזקוקים לו, וזה למשול באדם. וזה גם מחבר אותנו לקשר שבין דוד לבין אלול שאנחנו עכשיו מתחילים. דוד המלך כותב בסוף הפסוקים שמופיעים בשמואל, אלה דברי דוד האחרונים, נאום דוד בן ישי ונאום הגבר הוא כמעל. רבותינו דרשו שהקים עולה של תשובה. דוד אחייני היקר, אני רוצה לברך אותך מכל לב, מכאן מילים בשם נאורה, בשם הילדים האחיינים שבעזרת השם תכיר, שהתכונות האלה של דוד המלך שאמרנו, השילוב הזה שבין קרב מצד אחד ותורה מצד שני, עדינות מצד אחד ועוז מצד שני, תצליח להכיל אותם בקרבך, לבטא אותם בשלמות המתאימה, ברגעים המתאימים. וכמובן שזה המקום גם להזכיר שדוד מאושר אצלנו במשפחה זה שם עם תוכן,
זה שם שאני מניח שכיוונו בו גם על שם הסבא הגדול שהיה לנו זיכרונו לברכה, סבא דוד, שבמובן מסוים אתה בשם שלך, במהות שלך, בדרך שלך, בעזרת השם תמשיך את הדרך הסלולה של היראת שמיים שלו. אז באמת מזל טוב לכולם, שיזכו אביו ואימו לגדלו לתורה, לחופה ולמעשים טובים. וכשאנחנו מתפללים בתפילה את צמח דוד עבדך תצמיח, אולי זה דוד הקטן שאנחנו משתתפים היום בברית המילה שלו. ירבו שמחות בישראל מקרב לב, מזל טוב, סימן טוב, ויהי רצון שהשמחה של כולנו בשמחת הברית הזאת תהיה שמחה שלמה עם ביאת משיח בן דוד במהרה בימינו, אמן ואמן.